הדבר הראשון הוא שני אחים אשר עבדו כמנקי חלונות בגורדי השחקים של מנהטן במשך שנים והכירו את סכנות המקצוע. בסוף שנת 2007 נפרדה דרכם כשתאונת עבודה שלחה אותם לקרקע וגבתה את חייו של אחד מהם. חבלי המעלית המיוחדת עליה עמדו השניים מחוץ לבניין נקראו והאחים צלחו 47 קומות, כמעט חצי קילומטר. אחרי כמה שניות של אימה הם התנגשו בקרקע ועוצמה, ואחד מהם מת במקום והשני שבר כמעט כל עצם בגופו, אבל המשיך לנשום. הוא סבל מפגיעה במוח, בחזה, בבטן, ושברים בצלעות, בידיים וברגליים, בזכות 16 ניתוחים ו24 ליטרים של עירוי דם. הוא הבריא, וכיום הוא מנהל את חייו כרגיל. הדבר השני הוא איש שניצח במכות, דוב שחור וזועם. בבוקר אחד, ריצ'רד מויר עשה את מה שהוא נוהג לעשות בכל בוקר. הוא פתח את דלת ביתו בארצות הברית לכלבו שחזר מטיול ביער הסמוך. הסתובב וחזר לדרכו. הוא לא תיאר לעצמו לרגע שחיית המחמד שלו תגרור איתה בחזרה אורחים לא רצויים ולא צפויים, כמו דוב שחור ענק וזועם במיוחד. אומר שרץ למרפסת הקדמית לבדוק מה קורה וראה את אשתו שוכבת על הרצפה שהדוב שוכב מעליה. אומר שקפץ עליו כדי להעיף אותו ממנה, ובשלב הזה הוא התחיל לקרוע בשיניו את החלק האחורי של הראש שלו. לאחר מאבק ארוך, הדוב עזב והזוג מיהר לקרוא לאמבולנס. נדרשו 37 תפרים כדי לאחות את ראשו הפתוח של מויר, ובבדיקות החתכים הרבים שכיסו את ידיו ופניו גילו הרופאים שחלקם היו ממרחק של סנטימטר אחד בלבד מהעורק הראשי. הרופאים אומרים שבמצבים כאלה רוב האנשים מתים. הדבר השלישי הוא על נערה שלא יודעת לשחות ששרדה התרסקות מטוס באוקיינוס. באיה בקרי בת ה-14 היא הניצולה היחידה מבין 152 נוסעי מטוס שהתרסק ביוני 2009 באמצע האוקיינוס ההודי. באיה סיפרה שברגע שהמטוס פגע במים והתנפץ לרסיסים, חיבקה פיסת מתכת גדולה ונצמדה אליה רק כשהשמש זרחה. היא הבינה שהיא נותרה לבדה. בשעה 11 בבוקר של המחרת, 9 שעות אחרי האסון, באיה נמשתה על ידי צוות ספינת החיפוש כשהיא סובלת מהאגן ועצם בריח שבורים. היא שוחררה מבית החולים כעבור 3 שבועות, וכיום היא בריאה לחלוטין. הדבר הרביעי הוא ילד שניצח את החיידק הקשה מכל, החיידק הטורף. בחודש פברואר 2006 השתתף ג'ק בן ה-5 במשחק האחרון לעונה של נבחרת הכדורסל בליגת הילדים. ממש דקה לפני שריקת הסיום הוא נדחף מאחור ושפתו נחתכה מהבסיס שמחזיק את הסל. הפציעה הזו שינתה את חייו. ג'ק הקטן נדבק במחלה הנקראת החיידק הטורף. החיידק הטורף חדר לפיו דרך הפצע הפתוח והחל לנגוס בחלקים שונים בפניו במהירות. הרופאים תיארו שהמחלה תקפה אותו בצורה מאוד אלימה. הרופאים אמרו שרוב החולים מתים תוך זמן קצר מהרגע שהמחלה מתגלית אצלם, אבל מסיבה לא מוסברת הזיהום בגופו של ג'ק נעצר אחרי 2 שתלי עור וניתוחים רבים לשחזור פניו. הוא שרד את המחלה ושב לחיות את חייו. הדבר החמישי והכי קשה וכואב שתמצאו כאן בסרטון הוא אישה שנקברה בחיים. בחודש ינואר 2012 מיכאילני, הפולניה שהיגרה לאנגליה, הצליחה לצאת מקברה בחיים. מי שהוריד אותה לאדמה היה ארוסתה לאחר שהשניים רבו, והוא פשוט החליט שנמאס לו. הוא וחברו חשמלו אותה עם שוקר.
קשרו אותה וארזו אותה בקופסה. משם נסעו השניים לקבור את החיה, מתחת ל4 סנטימטרים של אדמה ו40 קילוגרמים של עץ. באורח פלא, מיכאלניה לא איבדה את עשתנותיה והייתה צלולה מספיק כדי להשתמש בטבעת האירוסים שלה כדי לחתוך בחושך את החבלים שנכרחו סביב ידיה. במשך שבועות היא סבלה מקשיי נשימה והתקשתה ללכת ולדבר. הסיוטים עדיין רודפים אותה בלילות. תוקפיה נידונו כל אחד ל20 שנה. כיום היא כבר הבריאה והיא חיה חיים רגילים. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לסמן בלייק ובסאב, ויאללה ביי. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.